חשוב שכל השבוע להקפיד שהשולחן יהיה ארוך. ותמיד כל השבוע שהמפה תהיה מוצעת על השולחן. אבא הרב עליו השלום, עשרות שנים, הקפיד בבית שאף פעם השולחן לא יגלוי. גם עכשיו תלכו לשולחן שלו, תמיד השולחן היה מכוסה. כל השבוע. כל השנה, השולחן של אבא תמיד היה מכוסה. לא שולחן במשרד. שולחן במשרד זה חדר עבודה. אבל בשולחן שבת, כל השבוע היה מכוסה. למה? מדבר אליי זה השולחן שלפני אדוני. לפי הצניעות, לפי הקדושה, למשכינה שורה. לפעמים, לא נושא שהייתי רוצה לדבר בו, פעם אחת ראיתי את זה שיש, מה עלינו, חוץ מהכבוד לא קשור לאף אחד מכם, שיש דיבוק, רוח רעה, זה שינדלת אחוז בנפש, גם אנחנו, בכמה דברים אנחנו רואים אותו, אבל לפעמים אתה יכול לראות אותו שהוא מחפש מיד, יתפס בקרנות המזבח, איפה שהוא יראה גלוי, הוא יתפס. ואם יש שם כמה כוחות לא טובים, הם יתפסים שם. לכן תמיד, זה צדיקים, תמיד השולחן מכוסה. כל השבוע, אפרת שולחן שבת, אפרת בשבת להקפיד, הפעיפה שתחסה אותו. השולחן הזה בחינת מזבח.